יהיו מספר מהלכים שאנחנו נעשה אותם ברגע שאנחנו ניכנס, וכמובן שהם כוללים את כל מה שקשור לסבל של בעלי החיים. הנושא של האכיפה הוא קריטי, כי אם אנחנו לא נגביר אכיפה ולא ניתן כוח, וברגע שבאמת יהיה, הסמכויות יהיו בידינו, אנחנו נוכל להפעיל את הכוח הזה, והדברים האלה לא יחזרו. הדרישה המינימלית שלי, של גם ארגוני בעלי החיים, זה לתת כל מה שאפשר כדי שהלולים יהיו כמה שיותר לרווחת התרנגולות, לולי מעוף, לולי חופש. זה הדבר היחיד שמדינת ישראל צריכה לסבסד, והחקיקה הראשונה שאני אעלה, היא תשאף לשם. הדבר הנוסף זה כמובן יחידת אכיפה מסודרת בתוך משטרת ישראל. אם מישהו כאן היה ממשרד האוצר, אל תיבהלו, זה לא אומר שעכשיו צריך להקצות 300 תקנים לשוטרים, אבל כן, להתחיל בקטן אפילו, להתחיל בשלושה, ארבעה שוטרים, שזה עיקר העיסוק שלהם. ואני אומר לכם שכמו שהתחילה נציבות שוויון אנשים עם מוגבלות והתחילה בכזה קטן והיום הם 50 עובדים, צריך לעשות את זה בתוך משטרת ישראל. אני לא יודע להתחייב כרגע ואני לא אגיד לך בדיוק על מה אני אתחייב. אני אומר לך את הדבר הבא, זה חלק מהתפקיד של הקהילה ויש לה את האנשים הטובים שיודעים לעבוד איתנו הנבחרים, ומה שצריך אני אומר לכם שאעשה, נקודה. כל החקיקות שהצלחנו לקדם הן מדהימות, ויש עוד המון שצריך לעשות, ואני אישית כולי רתומה לנושא הזה, ואני מבטיחה לכם שאני אמשיך, בין אם זה יהיה בעזרת השם אולי במשרד החקלאות ובין אם זה יהיה בוועדות. אני אישית רתומה לנושא הזה, ואני רותמת גם את כל מי שניתן לעשות בממשלה, בשרים, במפלגה שלי. ואני חושבת שהדבר הראשון שצריך לעשות, וזה משהו שצריך היה לעשות אותו כבר לפני 20 שנה, זה להעביר את הסמכויות של חוק צער בעלי חיים, ולהעביר אותו ממשרד החקלאות למשרד להגנת הסביבה, כדי שבאמת נוכל לאכוף את החוק הזה כמו שצריך, והוא לא יהיה במשרד שיש בו ניגוד אינטרסים.